מאוד בא לך שאני אעשה. אתה יכול כזה להכאיב לי? סתירות? כן. אפשר. אבל לא בפחדנות, כזה כאילו יותר גרוע לך בפחדנות מה הולך נגד בכלל, אתה מבין? דני, את לא רוצה דרינק? לא, תודה, אני בהיריון. את רצינית? למה יש לך תמונה של כלב מת מעל המיטה? זה מתנה. כן, אבל יש לך תמונה של כלב מת מעל המיטה. נכון. אתה יכול יותר חזק. מה? לחנוק. יש משהו שאני רוצה לספר לך. סוד כזה. אבישי! משהו?